מה המצב? כאן עידן מאקסמקס גיימינג אייל בפרק חדש של משחק חדש, סקייוורס טים, או טים סקייוורס, שעומד להתחיל. אז איתי נמצאים סנופ סנייק שהייתי בסרטון הקודם, וקיטקיל שהוא סאב שלי, הוא גם רצה לצלם ואני מתחשב בדברים האלה. אז אני אחזור לכם כשאנחנו נתחיל את המשחק. שלום לכם, חזרתי לכם ואנחנו מתחילים. כן, אז חזרתי לכם ואנחנו עומדים להתחיל את המשחק בעוד 5 שניות. אז להיות מוכנים עכשיו. לקחת קיטים ויאללה. יש. כל נאבר שלי. ניקח את הדיימונד בלוק. לא, זה לא. אבל מה ההבדל בין אופי לבין לא אופי? כשבאובי זה דברים מחושפים. שהכל מחושף. אפילו הוודון דברים. מה לחטט? מה חטחט במשחק? טוב, תכינו קראפטינג. לי. אז לי יש. תעשה, תביאו לי את הדיימונד בלוק. אני כבר הכנתי מכולם דיימונד. אז תביא את הדיימונד. חכי רגע, אני מכין עכשיו סטים. אל תדאג, כבר יש לי חצי סט. יש לי כבר חצי סט, אל תדאג. אוקיי, כל מה שאני צריך זה לגינס ובוטס. אוקיי, יש לי 14 מיותרים. קח 7. וסנופ סנייק, בוא קח גם אתה 7. מה 7? דיימונד. סמייט 2. טוב, אני אף פעם לא יודעת מה סמייט עושה, אז אם אתם רואים את הסרטון הזה ואתם יודעים מה סמייט עושה, בבקשה לכתוב לי בתגובות. כי אני לא כל כך יודע. הנה, קח את הדיימונד שלך. מה, אני מחלק את זה שווה בשווה, די. כמה דיימונד קיבלתי? 7. תוספת, אני מלך. בוא כבר תביא. הבאתי לך כבר, די. אין לי עוד דיימונד. זה חוצפה. ניקח קצת מלונס. טוב, עירה תעלה למעלה, אנחנו צריכים להתחיל להתכונן. ילד. רוצה מכות? לא תודה. אני עושה קשר. באים אלינו. הכיר רגע, איפה אתה? אתה למעלה? אתה הכי למעלה? פה, באים אלינו. איפה אתה? פה, ילובי. תעלה למעלה, ירד. הנה, ראיתי את הגשר שלך. אוקיי, אני באה לך. טטריס. כבר טטריס. הנה, הוא עולה למעלה גבריאל. איפה הקרפטינג? רק אין לי בלוקים. אין לי בלוקים. תרד למטה גבריאל. הוא יבוא גם. תודה, קרפטינג. איפה הוא מת? רק אותו. אוי, עוד שנייה נפלתי, יו. יפה, כל הכבוד. אוקיי, תבדקו מה יש בצ'סטים ונעוף. אבל מגיע לי משהו. מה מגיע? שקל. אין לי מה לתת לך. טוב, תתארגנו על דברים, בלוקים, כל מה שאתם צריכים, ויאללה. זה מוכן. אני לא, אני צריך עוד בלוקים. זה לא יודע. למה להגיד ילובי? אתם לא מבין ילובי. תיזהר גבריאל מאחוריך.
אקשן. קושי יש לי בלוקים עליי. תהיו בשיפט. אוקיי, יאללה, הגענו. תיזהר ירד. אחד פחות, יאללה. דאון, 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 גו גו גו. ככה אתם פועלים. מה? תחזור מהר. הוא שם לבא. תרד, תרד, תרד. זהו. גבריאל, נו בוא. נותק לו. אז שננסה לסדר או משהו. מישהו בא, הוא בא, הוא בא. הוא פה, הוא פה. הפלתי אותו. ואוי, עוד שנייה נפלתי, יואו. וואו. מה? מישהו פה. הרגתי אותו. קח את הכל. אמא. אוקיי, קיבלתי את הסטורדי, אבל זאתי חתיכת חזקה. דיימונד צ'סטפלייט. יש לי קצת ארמו מחושף. רגע, הבנתי עכשיו למה אני... רגע, אנחנו חייבים לעשות סיגנל לרמת חיים. מה יש לי רוסטים? אם אתה צריך גולדן אפל תגיד לי. סבבה. דיימונד לא. תרגן על סטים, נשארנו רק 2. גבריאל, כיוון שהוא יצא, נשארנו... עוד מישהו בא. שיט, באמת? איפה? תהרוג אותו. אני לא יכול, תעזור. אני מרביץ לו. הרגתי אותו. יפה, אתה הבאת את המכה כאילו. יפה. אוקיי, תיפטר מכל הזבל שאתה לא צריך. יש לי כבר 3 גולדן אפל, אז אתה לא צריך להביא לי. תיפטר כבר מכל הזבל הזה שאתה לא צריך, ויאללה. כמו שאני אומר, זבל בשקל. עוד נוקטים שלם. נראה לי שזה טוב. אוקיי, תשים בצ'סט הזה כל מה שאתה לא צריך. זה אני לא צריך. יש לך אלמנט זהו, מחושב? יאללה. אלמנט מחושף לא, תבדוק אולי שיש בי מכל הזבל הזה ששמתי בו. לא, אני חוזר טוב, הביתה. את שאר הזבל נוריד פה. חושף לי את האלמנט. טוב, אני יכול לרדת. נשרף! הבית נשרף! טוב, מה אתה מצפה? והוא מהול! אוקיי, חכה, אני בא. עזור לי! אני לא רואה אותך. וואו, איזה? באמת הכל נשרף. הכל נשרף. זה בטח בגלל הלבה. כן, איך אני יוצא? אוקיי, תתחיל לנסות לכבות את האש במקומות שאתה הולך אליהם. אתה נשרף? כן. אחרי גולדן אפל שאני לא אמות פה. לא צריך. אוקיי, תנסה להתחיל, אני אנסה להוריד את הלבה. אני ברחתי קרוב אחר. אוקיי, אני אנסה לקחת את האנג'נטן טייבל. שיט, הוא נשרף. אוקיי, איפה אתה? הנה אתה. אוקיי, שיט, אני נשרף. אני יכול תעבוד גול... על אבן. על אבן? כן, ככה אבן לא תשרף. שיט, המקום ממשיך להישרף. הבעיה זה שהמקום מצמר. אני בינתיים פורץ לבית אחר. טוב, אני עף מכאן, זה דבר משגע, יואו. אני גמרתי עם הבית הנשרף הזה. אוקיי, אתה בונה גשר, אני בא איתך. אבל שיש לך בלוקים. יש לי, אבל לא הרבה. אוקיי, אני בא איתך. תעשה טים אחרת, ככה. זה מוריד פחות HP. אוקיי. בסדר, אני יודע. אוקיי, יש פה אנצ'נטן טייבל אם אתה צריך? כן.
כן, אני צריך לחשף את ה... זה. הוא ברייקינג. בוא נראה אם זה יחשב משהו טוב. כמובן כזה טוב. זה כאילו מעיף אותך. עדיין סמייט, לא הבנתי מה זה. אוקיי, בוא נעלה למעלה. אנחנו בין הטים היחידים שנשארו עם 2. יש לנו סיכוי גדול מאוד לנצח פה. אתה מצלם? בטח שכן, מה נראה לך? מה, שמעתי ממך את זה בסוד? אוקיי, בוא נעלה למעלה. מצאתי את הטים. איפה הם? בוא תראה, בוא לשמה. בינגו. עלה. אוקיי, תשבור. הקוריסטי. אחד מהם שווה שקל 91. היה כאן מישהו איירון. כאילו, VIP משהו כזה. אוקיי, צריך לעבור לשם. אתה תחצוב ייעול. כאילו תיקח לי. כן, אני אביא קצת מול. רק אין לי בלוקים. אנחנו עכשיו לוקחים מול כזה כמו מסכנים. וואי, אחד פחות. אנחנו נותנים היחידי 2. מצאתי את אחד. אני גם. כולם פה 1, מה הקטע כזה? לא, כאילו אחד. תיזהר, תברח. תבוא לאחורה. כן, ראיתי, הוא יורה לך עם בואו, תבוא אחורה. תיקח בינתיים קצת וול ו... יש לך אקס, ארקר, כן יש לי. אני אקח קצת עצים. אם היה לי עוד טיפ את זה, טוב. יש לך בואו? בואו, כן. דוד. בוא. איפה אתה? תרד למטה, אני פה. פגעתי בו. טוב. הנה, אחד פחות, עוד אחד פחות. אבל זה לא הוא. יש, פגעת בו. אוקיי, נשאר לנו דרך קצת ארוכה כזה להגיע. יאללה, תביא את הבלוקים. אוקיי, קח. תהיה כל הזמן בשיפט, שלא יכול לראות. רגע, חכה, נראה לי, אני רואה אותו, הוא יורה עליך, תזהר. תחזור אחורה. קפץ. הוא לא צלף טוב כל כך, למזלי. כמו שאומרים, צלף בשקל. כן, צלף ב4.5. אוי, נפל. אוקיי, נשאר עוד אחד. בוא, צלף ב4.5 שקל. איפה הוא עכשיו? בוא, זה שחקן ב4.5 שקל. איפה הוא עכשיו יכול להיות? איפה שהוא כאן זה בטוח. נראה לי באמצע. אפשר להרכיב את כל היקור. זה מה שצריך לעשות, מה לעשות? יש לך מספיק בלוקים עד האמצע? לא. אז בינתיים תיקח בלוקים. אני יורד לקחת קצת זה. יש פה הרבה. תשתיק אותם. רגע. יש פה בלוקים של איירון גם. אבל לא צריך, אנחנו עם דיימונד. אוקיי, אז אתה מוכן? הנה, אני רואה אותו, הוא באמצע.
אה? אתה רואה אותו? מה? אתה רואה אותו? לא. הוא באמצע. טוב. עכשיו כן. תנסה לפגוע בו, זה הסיכוי היחיד שלנו. נגמרו לי הערב. אין לנו איך ללכת אליו עכשיו. יש לנו. נראה לי עכשיו הוא לא מחובר, יש לנו סיכוי. כן. קח בלוק. שנייה, הוא מחובר. אתה יודע. רגע, חכה. אני אגיד לך, הוא מסתכל עליך. הוא עולה למעלה. תמשיך, הוא עולה למעלה. תביא את הבלוקים. אז בוא לפה, שלא יהרוג אותי או משהו. תיזהר פה. אוקיי, קח את זה, קחצי מזה. כן, קח. ואת זה, ואת זה. 9 ו7. תיקח עוד. לא יודע בדיוק מאיפה. תשתדל לא למות אבל, אוקיי? בוא ננסה לצלול. שמתי לב. תחזור אחורה. עוד שנייה הוריד אותך. תחזור מהר לפה. זה עם כוח. אז תרד למטה, מה אתה עכשיו מטומטם כזה? עוד שנייה פרד לו. שיט. אמרתי לך לא למות, נכון? למה אתה עומד בקצה כמו מטומטם אבל? תקשיב. הוא עם פול דיימונד. גם אני. ושלי גם מחושב. חכה שיגמר לו הארוס, שיתחיל לפרטז אותם. יש לו כמה סטאקים בכוח. איזה סטאקים, נראה לך. עם כל הצ'סטים שהיו פה יש לו יותר מדי. הוא לא טייל בכל העולם, אל תדאג. יש סיכוי. הוא טייל רק ב-1, 2, 3, 4. הוא מתחיל, הוא יורה מלא. הנה, נראה לי נגמר לו, רואה? לא נגמר לו. ממש לא נגמר לו. אבל באמת, למה עמדת בקצה, אה? רציתי בדיוק ללכת. עצור, הוא לוקח בשבילך. שמתי לב. אל תיגע עליו. תלך אליו. איך בדיוק? בלוק כי שאז הוא יוריד אותי, סבבה. יגיד לך מתי פרול. הנה הוא יורה. שמתי לב. ירייה. שמתי לב. פרומן. טוב, צופים, גם אם אתם צופים בזה, אז גם אם אני לא מנצח, הקרב הזה היה קרב טוב. כמה זמן אתה רוצה כבר? אין לי מושג. אני הולך על כל הקופה ומתחיל להמשיך את הגשם. אין לו חצי, נראה לי. יש לו. אין לו. מה, אין לו? אז יש לי סיכוי. נראה לי שאין לו. כן, נגמרו לי הבלוקים. בוא נראה מה עוד נשאר לי. תעשה לו סימן שאלה, אני לא מבין מה הוא רוצה מהחיים שלי. חוץ בזה שהוא אכל... יש לי עוד בלוק אחד. יש לי עוד בלוק אחד, יואו. מה אני אעשה? שים אותו. אני אתחיל לקחת עוד. מה? רגע, בסדר, יש... לא רוצה למצוא משהו. או שפשוט תשאיר AFK. מה קיי? עכשיו אני צריך לנסות להוריד אותו. הנה, הוא מחפש את החץ. אז אין לו בור. לקח את החץ שלך.
הופה, והוא מפספס. טוב, זה לא נראה לי קרב שיכול איכשהו להיגמר. אלא אם כן אני אשיג בלוקים משום מקום. מה זה? כל הזמן היה פה את זה ולא ידעתי. מה? היה פה איזה אזור ככה. את זה? טוב, גם עדיין אין לי מה לעשות עם המקום הזה. אין לי כל כך מה לעשות עכשיו. אני אנסה לראות בו. רחוק. טוב שבחיים לא ייגמר. איזה החמצה, יואו. אז אני גם חושב שנגמרו לחצים. תקשיב, עידן, תרשום לו את... איך? מה איך? חשבתי שנגמרו לו. תרשום לו את זה. עזוב עכשיו, אני לא רושם לו כלום. אני הולך עד הסוף. לא אכפת לי, גם אם הוא פחדן. גם אם הוא פחדן. גם אם הוא פחדן. שיבוא אליך. אני יודע שהוא פחדן. אני לא רוצה לתת לו את התענוג הזה. הוא עוד יחטוף. הופה. הנה, מפה אני אשיג בלוקים. הרבה מאוד יש פה. זו בינתיים, שחור לך לאחר כך. מפה אני יכול להשיג לפחות סטאק, אל תדאג. כמה צריך? סטאק ועוד 17. סטאק זה 16. של מה? סטאק של מה? יש לי 64 בלוקים. סטאק, לא? הנה, אני רואה אותו מחכה. זה 16 הוא לא מגולח. הנה, נפלתי. טוב, זה היה סוג של בכוונה, האמת, כי לא היה לי אכפת. לא היה לי אכפת בכלל. הקרב הזה היה קרב מעולה. אני מאוד מקווה שאהבתם אותו. אז תודה שצפיתם, סאב ולייק מאוד עוזר. נתראה בפרק הבא. ביי.